Madim. Мицва кув кав хет. Хацивуй. שנצטווינו להפריש מעשך שני. והוא אומרו יתעלה עשר תעשר את כל תבואת זרעך היוצא השדה שנה שנה, פרשת ראה. ולשון הספרי שנה שנה מלמד שאין מעשרין אותו משנה לחברתה, אין לי אלא מעשר שני שבו דיבר הכתוב. מניין לרבות שאר מעשרות? תלמוד לומר עשר תעשר. הוא מפורש בתורה שמעשר שני זה עולה לירושלים ובעליו אוכלים אותו שם. וכבר הזכרנו מקודם את דבריהם בעניין זה, והכתוב פרט הלכות מצווה זו ואמר שמה שאי אפשר להביאו מחמת ריחוק הדרך יתפדה ויעלה דמיו לבית הבחירה ויוציאם שם על מזון בלבד. והוא אומרו יתעלה וכי ירחק ממך המקום כי לא תוכל שאתו. גם אמרה התורה בהלכות מצווה זו שאם יפדה אותו לעצמו יוסיף חומש, והוא אמרו יתעלה, ואם גאול יגל איש ממעשרו חמישיתו יוסף עליו. כבר נתבערו כל דיני מצווה זו במסכת מעשר שני, וגם היא אינה חובה מן התורה אלא לפירות ארץ ישראל, ואין מעשר זה נאכל אלא בפני הבית. ולשון ספרי מקיש אכילת בכור למעשר שני, מה בכור אינו נאכל אלא בפני הבית, אף מעשר שני לא יהיה נאכל אלא בפני הבית. טוב, אנחנו אם כן בנו היום ללמוד על מעשר שני. למה קוראים לו מעשר שני? הוא השני, מעשר שנותנים ללוי, שלוי נותן לכהן. תשובה לא נכונה. למה קוראים לו מעשר שני? כן, כי הוא השני אחרי הראשון. אני רוצה אולפן. למה קוראים למעשר שני מעשר שני? כי יש מעשר ראשון. יופי, כל הכבוד שלמה, חזק וברוך. זה כל כך פשוט, נכון? אבל ככה מתחילים ללמוד תורה. לשים לב למילים. קוראים לו מעשר שני כי יש מעשר ראשון. מעשר ראשון זה מה שדוד הזכיר קודם. מעשר ראשון זה המעשר שאדם מישראל צריך לתת ללוי. פה קוראים למעשר הזה מעשר שני, כי אתה לא היית יודע להבדיל בין מעשר זה למעשר זה. כדי להבדיל ביניהם, לראשון אתה קורא מעשר ראשון, והשני זה קוראים לזה עוד סיבה, כי המעשר ראשון הוא צריך להיות הראשון. זה שקודם כל נותנים ללוי, אחר כך מעשר שני. יופי, עכשיו מעשר שני, מתי מפרישים אותו? הערה תף קוף סמך היי, בשנה ראשונה מן השמיטה ושנייה ורביעית וחמישית, אבל בשלישית ושישית מפרישים מעשר עני במקום מעשר שני. והתבאר לקמן במצווה קוף למד. אז אם כן, מעשר ראשון זה מעשר שתמיד מפרישים אותו, תמיד נותנים ללוי מעשר ראשון, מעשר שני לא. אז רבותיי, מאתמול הכל השתנה. מה קשור לאתמול? יפה. מי אתמול הכל השתנה? תקשיבו טוב. יפה. זה אומר שהפירות שיצאו עכשיו על העצים מהיום ואילך
נחשבים כפירות של שנה ראשונה. זאת אומרת שיבוא יהודי עכשיו וישאל אותי, אני הרב, אני כתבתי עכשיו פירות חדשים שיצאו אחרי ט"ו בשבט, אני מיד שואל אותו, מיד הוא ישאל אותי, אני הנה אתמול שאלו אותי, מישהו שאל אותי על לימונים, אז אמרתי לימונים, לימונים זה יצא לפני ט"ו בשבט, זה עדיין לימונים של שנת שמיטה. אבל אם יהודי עכשיו יגיד לי בעוד חודשיים, הנה כתפנו פירות, אמרתי שאלה ראשונה, מתי הפירות האלה התחילו לצאת על העץ? הוא יגיד לי החטא הוא בשבט, כלומר חטא אתמול, אני אומר לו אתה חייב במעשר שני. נכון מאוד, שנה ראשונה ושנייה מעשר שני, שנה שלישית מעשר עני, רביעית וחמישית מעשר שני, שישית מעשר עני. ממתי אני מחשיב את השנים למעשרות? ממחורת השמיטה, זה השנים דן, ולגבי את יציאתם על העץ ממחורת ט"ו בשבט. לכן אתם רואים שהתאריך של אתמול ט"ו בשבט הוא תאריך מאוד מאוד חשוב. על זה הוא נקרא ראש השנה לאילן, שאני מתייחס לפירות לפי זמן יציאתם, לפני ט"ו בשבט או אחרי ט"ו בשבט. אותו דבר גם לגבי דיני אורלה, אדם שעברו על העץ, גם אתמול שאלו אותי את השאלה הזאת, האם איזה עץ מסוים, האם כבר עברו עליו הרבה שנים, צריך שיעברו שלוש שנים והפירות יצאו אחרי ט"ו בשבט, אחרי השנה השלישית, אחרת הם עדיין נחשבים לפירות של השנה השלישית. לכן טוב שאנחנו לומדים את זה למחורת ט"ו בשבט, כדי שנדע שיש לזה משמעות. ומפרישים את זה בימינו? מה? ברור. תכף. או, מה עושים בימינו? טוב מאוד, דן. פה זה כתוב, אנחנו נסביר את זה. אז לאט לאט. הציווי שנסתבינו להפריש מעשר שני, והוא אומרו יתעלה, וזה הפסוק שכתוב בו, עשר תעשר את כל תבואת זרעך, יוצא השדה שנה שנה. בפסוק הזה, פעמיים, יש מילים שחוזרות על עצמן. מה הם? אתם הולכים לסוף ישר. טוב, עשר תעשר זה דבר ראשון, שנה שנה. בשביל מה? כפילות בתורה, שכמובן זה בוודאי לא מיותר. אז חכמים למדו כמה דברים. שנה שנה, זה שכתוב שנה שנה, זה בא ללמד שמעשר שני וגם כל המעשרות אתה לא יכול להפריש מפירות של שנה אחת על פירות של שנה אחרת. נגיד אדם יש לו פירות מהשנה השנייה, הוא לא יפריש עליהם עדיין מעשרות, הגיע לשנה השלישית גם יש לו פירות מהשנה השלישית, הוא אומר לא נורא, מהפירות של השנה השלישית אני מפריש על הפירות של שנה שנייה. אתה לא יכול, אפילו לא ממעשר ראשון למעשר, סליחה, אפילו לא ממעשר שני על מעשר שני, כלומר לא גם ראשון ושנייה, אתה לא יכול. שנה שנה שנה, כל מה הבעיה שכתוב שנה שנה? שנה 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 צריכים להיות הפירות של אותה שנה. הטעם לדבר הזה פשט, כדי שאדם לא יתעכב מלהפריש את הפירות בכל שנה. אם היו מתירים לו, זה אחד מן ההסברים. זה כמובן הרבה יותר עמוק מזה, כי כל שנה זה דבר בפני עצמו. אבל אם היו מתירים לאדם להתעכב, יבוא, יכול להיות שאדם היה מפריש מחכה ומחכה ומחכה, ואלה שצריכים לקבל לא היו מקבלים. זה ההסבר הראשון. שנה שנה מלמד שאין מעשרין אותו משנה לחברתה, אין לי אלא מעשר שני.
שבו דיבר הכתוב, הפסוק מדבר על מעשר שני. מאיפה אתה יודע שהדין הזה הוא נכון לגבי כל המעשרות? מניין לרבות שאר מעשרות? תלמוד לומר, עשר תעשר. למה זה מלמד שזה נכון לגבי כל המעשרות? כי זה מיותר. עשר תעשר, אלא על כל מעשר תקיים את הדין של שנה שנה. הוא מפורש בתורה שמעשר שני זה יש לו דין מיוחד. מה הדין מיוחד? בדרך כלל תרומות ומעשרות אדם נותן לאחרים, תרומה נותן לכהן, מעשר ראשון נותן ללוי, מעשר עני נותן לעני, פתאום מעשר שני לא. למי אתה נותן? לעצמך. כן, כן. ולכן זה דין קצת מיוחד. למדנו אותו דבר לגבי מעשר בהמה, שאדם מפריש את הבהמה עשירית, למי הוא נותן? לעצמו. הביא את זה לירושלים, מקריבים בבית המקדש, והוא אוכל את הבשר. יש דברים כאלה מיוחדים שהקדוש ברוך הוא אומר, תפריש אותם, תן לעצמך, כי גם לך יש מדרגה של קדושה. מכל מקום, יבוא אדם ויגיד, תשמע, מה אני אעשה? איך אני אבקח עכשיו טון לירושלים? איך אתה רוצה? אני לא יכול. אז מה עושים? הוא מפורש בתורה שמעשר שני זה עולה לירושלים, ובעליו אוכלים אותו שם. המטרה היא להביא את האדם להתנהג כמו אדם חשוב. אתה לא תאכל את זה בבית, אתה תאכל אותו בירושלים, כדי שירושלים תהיה תמיד מקום עלייה לרגל, שאנשים יבואו לירושלים. למה? להתחבר אל הקודש. ירושלים היא רק קודש. וכבר הזכרנו מקודם את דבריהם בעניין זה, והכתוב פרט על הלכות מדווה זו ואמר, שמה שמה, איפה זה שמה? כתוב בפסוק שיהיה אפשר להביאו מחמת ריחוק הדרך. אבל אם אדם לא יכול, אומר שמה, אני אקח באילת, אתה רוצה שאני אקח עכשיו אוכל טון? לא יכול. אומרים לו, אין בעיה, תיפדה, אתה פודה את הערך של הפירות ויעלה דמיו לבית הבחירה. ואתה לוקח את הכסף ואתה הולך לעשות חופש בירושלים. עכשיו שימו לב, דבר מאוד מעניין. מה זה בית הבחירה? בית המקדש. וכי אדם צריך לאכול את הפירות האלה בבית המקדש? לא, הוא חייב לאכול אותם בתוך חומות ירושלים. מעניין מה שכותב פה הרמב״ם, ייפדה, כלומר פודה את הפירות ויעלה דמיו, ייקח את הערך לבית הבחירה. לבית הבחירה זה ירושלים. הרמב״ם יש לו תפיסת עולם מעניינת, שבשבילו כל ירושלים נקראת מקדש. כל ירושלים היא כמו מקדש. הרב, כשהמשיח יבוא, אמן, הר חומה ובקע וארנונה, מה זה ייחשב? האם זה חשב? זה חלק מירושלים, אבל לא ירושלים. לא, זה ברור שזה ירושלים, אבל זה תמיד הבירור הגדול שכל רב, הרב אדרי, הרב של החומה, סיפר שכשהקימו את החומה ומינו אותו להיות רב השכונה, הוא רץ לשלושה רבנים גדולים. הוא הלך לרב משש זצ"ל, הוא הלך לרב מרדכי אליהו זצ"ל, לרב עובדיה יוסף זצ"ל. מה הוא הלך לשאול אותם? הוא שאל אותם האם לעשות פורים כמו ירושלים או לא לעשות פורים כמו ירושלים. מזה, מה זה קשור? זה בדיוק, זה קשור לשאלה הזאת. אם אתה חלק מירושלים, אז אתה עושה פורים כמו בירושלים.
אז ידוע שיש בכל מיני דעות וכל מיני מחלוקות על כל מיני שכונות, וכל אחד גם הפך להיות רב בנושא הזה. אני שמעתי שיש שכונות מסוימות, בית כנסת עושה פורים ב-י"ד, לידו בתדבר, לידו גם ב-י"ד וגם בתדבר. וככה שלום ושלווה ליהודים. אדם הגיע ביחור, נכנס לבית כנסת אחד, אומרים לו, מה אתה עושה פה? מה אתה חושב? כל יום פורים? לך לבית הכנסת השני, שם זה פורים. דברים מוזרים, אני אגיד לכם. זה ככה, זה מתאים. טוב, בקיצור, זה מתאים לפורים. בקיצור, אז אמרו לו, הוא מספר, הוא סיפר את זה, אני שמעתי אותו, הוא סיפר את זה, הוא אומר, זה היה מעניין מאוד, ללכת לכל הרבנים הגדולים האלה, וכל אחד שואל, הרב משש אמר, ירושלים! שמעו, אמרו, הרב משש אמר, ירושלים, ירושלים. זאת אומרת, בקיצור, זה חלק מירושלים. יש עדיין גם לגבי זה מדרגות, כי לקורבנות ומעשר שני חייבים לאכול בתוך החומות. עכשיו יש זכות לבית דין, סנהדרין, להרחיב את הגבולות של ירושלים. נחיה ונראה. ייפדה ויעלה דמיו לבית הבחירה ויוציאם שם על מזון בלבד. אז מה הדבר מאוד מעניין? אדם שהדרך מאוד רחוקה והוא לא יכול להביא את כל הפירות שלו לירושלים, אומרים לו, אדוני, תפדה את הפירות, קח כסף, לך לבית מלון בירושלים ותשלם עם מעשר שני על האוכל. אתה יכול, כל הכסף הזה, לוקח את משפחתו, אולי מכבד את חברה, אומר, רבותה, יש לי הרבה כסף מעשר שני, אני מזמין אתכן למסעדה משובחת בירושלים. והוא אומרו יתעלה, וכי יחק ממך המקום, כי לא תוכל צאתו, ואם יחק ממך דרך ואתה לא יכול לשאת את כל מעשר שני, תפדה אותו. גם אמרה תורה בהלכות מצווה זו, שאם יפדה אותו לעצמו, כלומר, הוא פודה ואת הפירות הוא שומר לעצמו. במקרה כזה הוא צריך לבדות אותם בתוספת חמישית הסרום. והוא אומרו יתעלה, ואם גאול יגאל איש ממעשו, חמישיתו יוסף עליו. הוא כבר נתבערו כל דיני מצווה זו במסכת מעשר שני. יש מסכת כזאת. יש מסכת מעשר שני, שם לומדים את כל פרטי הדינים, וגם היא אינה חובה מן התורה אלא לפירות ארץ ישראל. אין דין מעשר שני בפירות חוץ לארץ. באיזה מצב הוא מוסיף חומש? כשהוא פודה את הפירות ושומר את הפירות לעצמו, ושומר את הפירות לעצמו, ואין מעשר שני זה נאכל אלא בפני הבית. כלומר, דין פדיון מעשר, דין אכילת מעשר שני בירושלים קיים רק אם בית המקדש קיים. פה אנחנו מגיעים לשאלה של דן. דן שאל אותנו, מה עושים היום עם מעשר שני? ככה הוא שואל, אני עכשיו צריך לקיים את זה, הרי מיתו בשבט, הפירות שיצאו על האילנות, אני צריך להפריש מעשר שני, חוץ ממעשר ראשון. שואל דן, מה אני עושה היום? היום, לפי הרמב״ם, אין בית המקדש, וכיוון שאין בית המקדש, אין לנו אכילת פירות מעשר שני בירושלים. הוא צודק. וחוץ מזה צריכים גם להיות תאורים. אז מה עושים? פודים. אבל לא פודים אותם בשוויים, כי אין לי מה לעשות עם הכסף הזה. אם הייתי פודה במעשר שני בשווי שלהם, מה הייתי עושה עם הכסף הזה? ממילא עם הכסף הזה אני צריך לקנות מזון בירושלים, אז מה הייתי עושה? אז פודים אותם אפילו בפרוטה. כלומר, פודים זה, יש כאלה שזוכים את התקופה שלכל אדם היה מטבע בבית, ועל המטבע הזה הוא היה פודה מעשר שני,
ולבסוף פודה את מה שבתוך המטבע, הערך שבתוך המטבע, היה פודה על דרך שהוא היה מפסיד אותו, מאבד אותו. בימינו לא צריכים להגיע למצב הזה, כי אפשר להיות מנוי בכל מיני מקומות שעוסקים בדבר הזה, וכל פעם שאתה מפחיש, אם אתה צריך להפחיש, אתה אומר, המעשה שלי פדוי על מטבע שיש בשבילי בבית האוצר. ככה הוא אומר. אבל אם אתם תסתכלו בנוסח של הפרשת תרומות ומעשרות, זה כתוב בסידורים, כתוב, ואם פירות אלו נטע רווי או מעשר שני, הרי פירות אלו פדויים, כן, על מטבע שיש לי או שיש לי בבית האוצר. תסתכלו טוב, תראו שזה מוזכר שם. טוב, ולשון ספרי, מקיש אכילת בכור למעשר שני. כלומר, התורה עשתה עקש, חיבור. מה בכור אינו נאכל אלא בפני הבית? היום לא אוכלים בכור. כי אם הבכור הוא לא בעל מום, צריך להקריב אותו בית המקדש. הכהן זה שלו, בכור. בהמה, תאורה, זה של הכהן. אבל הכהן לא יכול לאכול את זה. כי הוא צריך להביא אותו קודם כל קורבן לבית המקדש, הוא קורבן של עמים, וחלק מהבשר הכהן מקבל. אז בימינו אין דבר כזה אכילת בכור, אז בכור תם, אז כמו שבכור אינו נאכל אלא בפני הבית, אף מעשר שני לא יהיה נאכל אלא בפני הבית, לומדים מזה שהתורה מחברת בין שתי המצוות האלו. מה, פודים את הבכור במטבע גם? מה עושים הבכור היום? היום יש כמה אפשרויות לגבי בכור. הפתרון המקובל הוא שעושים שותפות עם גוי. ואם הגוי, היהודי, יש לו בעלות על הבכור עם גוי בשותפות, הבכור פטור מכל דבר, כי רק בכור ישראל בלבד הוא חייב בדיני בכור. זה מה שבדרך כלל עושים כדי לפתור את הבעיה בימינו של הבכור. אם לא, תלוי. אם הבכור הוא טעם, אין מה לעשות איתו, ואם הבכור הוא בעל מום, נותנים אותו לכהן. זהו. אם אנחנו מתרגמים את ההלכות האלה למציאות של היום, אז יוצא שיש לי או את הערך הסגולי של זה, של הלימוד ועיון, או, זאת השם, בני הבית, חקלאי, מעשר של התבועה שלו היום, זה יכול לספק לא כמה חתונות, אלא למלא כמה רמי לוי, ולגבי כל השאר, אין לזה משמעות כלל, וזה הפרות מצוות הרבה. אז איך אנחנו, מה אנחנו עושים עם זה מעבר לערך הסגולי? תראה, קודם כל, באמת זה נכון. זה כל הנושא, מה שאתה שואל, זה נושא מאוד רחב, כי הוא נושא שקשור לכל המצוות התלויות בארץ. הרי היהודים כשהגיעו לארץ לפני 100-150 שנה, כל הנושא של מצוות התלויות בארץ היה זר להם לגמרי. וידוע שאחד מן התפקידים המרכזיים שקיבל הרב קוק כשהוא התמנה רב של יפו והמושבות, התואר שלו לפני שהוא הפך להיות הרב הראשי, מה היה התואר שלו? רב יפו והמושבות. מה זה המושבות? הקיבוצים והמושבים. למה? מה קרה? למה הוא צריך להיות הרב של הקיבוצים והמושבים? בגלל התוצרת החקלאית. שהרי פתאום יהודים חזרו לעבוד את ארץ ישראל, את אדמת ארץ ישראל, ומצוות שלא קיימנו במשך 1800 שנים, פתאום חזרו להיות. אז מה עושים? וידוע שהוא מאוד מאוד טרח
ומאוד השתדל להחדש, והוא היה גם תלמיד, הוא היה בעצם הכי בקי בדברים האלה, בין היתר גם בגלל שהוא ראה את עצמו. זאת אומרת, מישהו מעניין, אתמול שאל אותי שאלה מעניינת, שלח לי שאלה, למה הרב קוק הקפיד לכתוב אחרי שמו הכהן, אברהם יצחק הכהן קוק, למה הוא הקפיד כל פעם לכתוב הכהן? אז אמרתי, ברוך שהוא, למה הוא הקפיד? הוא הקפיד בגלל המחויבות שלו לייחוס והמחויבות שלו לתפקיד, כי ככהן הוא ראה לעצמו כתפקיד מרכזי לחדש את כל הדברים לקראת המקדש, לקראת עבודת המקדש, לקראת התפקידים של הכהנים, לקראת המצוות שגם קשורות לכהנים. זה מעמד, זה לא סתם. אדם, דיברתי עם מישהו לפני כמה ימים, וקוראים לו בשם אחד, והוא לוי. אמרתי לו, למטרה, אתה צריך להגיד, קוראים לי כך בן פלוני, בן פלוני, הלוי, שאנשים ידעו שאתה לוי. לא צריך להסתיר את זה. גם כהנים, יש כהנים שהשם שלהם הוא לא כהן, כידוע. הם צריכים להגיד, כשהם עולים או כשהם שואלים אותם, שהם כהנים. לא, זה דבר שאסור להסתיר אותו. אלא אם כן יש לאדם סיבות להסתיר את זה. לפעמים זה קורה. אבל אדם שאין לו סיבות להסתיר את זה, הוא צריך להגיד, זה ייחוס, זה, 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 זה תפקיד. אתה מחפש מישהו פעם כדי לפדות את הבן, אז תדע, הוא כהן, הוא יכול לפדות את הבן. או כשאנחנו רוצים לקיים מצוות, נרצה לקיים מצוות בעזרת השם מחדש, של הפחשת תרומות ומעשר, והפחשת חלה. צריכים לדעת מי כהן כדי לתת לו לדעת. זה לא ייחוס. מה? טוב, קדימה. קוף קפטט, הציווי שנצטבו הלוויים. הנה, זה הדבר שדוד דיבר עליו קודם, הציווי שנצטבו הלוויים להפריש מעשר מן המעשר שמקבלים מישראל ותיתו לכהנים, והוא אמרו יתעלה ואל הלוויים תדבר ואמרת עליהם כי תיקחו מעד בני ישראל את המעשר אשר נתתי לכם מאיתם בנחלתכם וערם אותם ממנו תרומת השם מעשר מן המעשר. הוא פירש לנו שמעשר זהו הנקרא תרומת מעשר, ינתן לכהן. אמרו נתתם ממנו את תרומת השם לארון הכהן. הוא כבר פירש הכתוב שמפרישים מעשר זה מן המובחר והיפה שבו, והוא אומרו יתעלה מכל חלבו את מקדשו, את מקדשו ממנו. אחר כך העיר שהם חוטים אם לא יפרישו מן היפה שבו, והוא אומרו יתעלה ולא תיסו עליו חט בערים חמת חלבו ממנו. ולאו זהו שלילה, כאילו הוא אמר לא יהיה לכם חט בערימכם אותו מן היפה, משמע שאם יפרישו מן הרע יהיה חטאו, והרי זה כמו לאו הבא מכלל עשה שאינו נמנה עם הלווים. כלומר, מכיוון שציווה להפרישו מן היפה, משמע שאין להפרישו מן הרע. ולשון ספרי מנעין אתה אומר שאם יפרשתם אותו שלא מן המופרח שאתם בנסיעת עבון, תלמוד לומר ולא תיסו עליו חטא בערימכם את חלבו ממנו. וכבר נתבררו דיני מצווה זו במסכת תרומות ובמסכת מעשרות וגם בכמה מקומות בידי מאי. עכשיו, עד עכשיו דיברנו על הדברים שאדם מישראל צריך להפריש. פה זה חידוש,
כי זה לא אדם מישראל שצריך להפריש, אלא הלוי. מה קרה? איך, מה עושה הלוי? הלוי מקבל מעשר ראשון מישראל. ומן המעשר שהוא קיבל מישראל, הוא בעצמו צריך להפריש מעשר לכהן. לכן לדבר הזה קוראים מעשר מן המעשר, או קוראים לזה תרומת מעשר. למה קוראים לזה תרומת מעשר? כי זה, לדבר הזה יש דין של תרומה. יש לדבר הזה דין של תרומה. אז יוצא שהכהן מקבל פעמיים תרומה. הוא מקבל תרומה מישראל, והוא מקבל תרומה מן הלוי. פעמיים הוא מקבל תרומה. פעם הוא מקבל מישראל, ופעם הוא מקבל מן הלוי. הציווי שנצטוו הלוויים להפריש מעשר מן המעשר שמקבלים מישראל, הלוויים קיבלו מעשר מישראל, מזה הם צריכים להפריש מעשר מן המעשר, ולציתו לכהנים, ואומרו יתעלה, ואל הלוויים תדבר, ואמרת להם, כי תקרו מעט בני ישראל את המעשר, אשר נתתי לכם מאיתם מנחלתכם, אחרי כשאתם תקרו את זה, וערמותם תקרו מזה, ממנו תרומת השם, מעשר, מן המעשר, ויש לו עוד שם, תרומת מעשר. כל זה ייתן לכהן. עכשיו, בסוף, הוא מדבר על דבר מעניין. הלוי מקבל מעשר. עכשיו, הוא צריך להפריש מזה תרומה לכהן. ופה התורה מזהירה אותו. למה? נגיד, הוא קיבל ענבים, הלוי. קיבל תרומה, סליחה, הוא קיבל מעשר. קיבל, זה עשירית, נגיד, לתורו לעצמכם, שאדם בצר 100 קילו ענבים, זה בוודאי יכול להיות והרבה יותר, 10 קילו צריך לתת ללוי, כמעט. עכשיו הלוי מסתכל על הענבים, אומר, הענבים האלה הם יפים, זה בשבילי. לכהן שיקח את הענבים האלה. מה לא כל כך יפה. מה, לא רק שאני מקבל, אני לא צריך לתת. אני מקבל ואני צריך לתת. אז אתה טוב, אני שומר לעצמי, והוא יקבל את הענבים האלה. התורה מזהירה שלא יעשה כדבר הזה. אבל מעניין שדווקא בזה התורה מזהירה. למה? כי הלוי יכול להרגיש שהוא לא כל כך חייב להשתדל לתת לכהן את הכי טוב. למה? אני קיבלתי את זה מתנה, מה אתה רוצה? זה מגיע לי. הישראל היה צריך להפריש את המעשר ולתת לי, זה מגיע לי. ומה אני רק מקבל, כבר צריך לתת. הוא אמר לך. לכן באה תורה והיא מזהירה. עכשיו, איך היא מזהירה את זה? היא מזהירה אותו בצורה מעניינת. היא אומרת ככה, ולא תיסו עליו חטא, בערימכם את חלבו ממנו. חלבו זה הכוונה היפה. אז לא תיסו עליו חטא, כלומר לא יהיה לכם חטא, אם אתם הלוויים, כשאתם לוקחים את התרומה מן המעשר, אתם תקחו את הצד היפה, לא יהיה לכם חטא. אז זה נאמר בלשון חיובית. יש בדבר הזה כלל שנקרא לאו הבא מכלל עשה. מה זה נקרא לאו הבא מכלל עשה? זאת אומרת, אם אתה עושה את זה ככה, טוב, מפה תלמד שאם לא תעשה את זה ככה, אתה עובר על איסור. מהן, ככה קוראים לזה, מהן, אתה שומע לאו. אם אתה עושה את זה בצורה כזאת, כלומר, אם אתם הלוויים מפרישים את התרומה מן המעשר
אתם מפרישים את התחומה מן היפה שבמעשר, בסדר גמור, לא יהיה לכם חטא. אז אדם חושב ואומר, ואם אנחנו לא מפרישים את היפה, אז זה אומר שיש חטא. אבל זה לא כתוב בתורה בלשון של לאו. לא בכתוב על תורה בלשון לאו. כלומר, אסור לך, אסור לך, לא, אסור לך להפריש מן הלא יפה. לא כתוב. זה קוראים לזה לאו הבא מכלל עשה. זה איסור שאתה לומד מתוך הצורה החיובית שהתורה אמרה את זה. לאו הבא מכלל עשה, עשה. לאו הבא מכלל עשה, הוא לא לאו, הוא עשה. מה זה משנה? תבוא ותגיד לי, אבל זה אסור. מה זה משנה אם אתה קורא לו עשה, או מה זה משנה אם אתה קורא לו לאו? לאו הבא מכלל עשה, עשה. מה זה משנה אם אתה תגיד לי קוראים לו עשה או תקראו אותו לא תעשה? נו, למי יש תשובה? מה? לוקים, יפה, יפה. במילה אחת דבי נתן את התשובה. ההבדל הוא בעונש. אם זה היה נחשב ללאו, אם אדם עובר על הלאו הוא חייב מלכות, זה עונש חמור. לעבור עליו מן התורה זה איסור חמור. לבטל מצוות עשה זה כמובן לא טוב בכלל. אסור לבטל מצוות עשה. אבל אם אדם מבטל מצוות עשה, על זה הוא לא חייב מלכות. זאת אומרת, למה? אתם, מי שלומד גמרא רואה שלפעמים יש סוגיות שלמות איך להגדיר את הדבר. האם זה עשה? האם זה לאו? האם זה שני לאוים? לפעמים על דבר אחד, לא רק לאו אחד. לאו ועוד לאו, שני לאוים. למה אתה בודק את כל הדברים האלה? אסור או מותר? אדוני, אם אתה מבטל מצוות עשה, די לעשות תשובה. ואם אתה יכול להשלים, תשלים. אם אתה מבטל איסור לא תעשה, זה כבר נחשב לדבר חמור, שעל זה, כמו שדוד אמר, חייבים מלכות, אלא אם כן זה לאו שאין בו מעשה, או לאו שאין בו מעשה. יש מקרים שלמרות שזה לאו, אדם לא לוקה. לכן הרמב״ם חשוב להגדיר ולהגיד לנו שבמקרה הזה זה לא נחשב ללאו. אם הלוי ייתן לכהן מן המעשר שהוא קיבל תרומת מעשר או מעשר מן המעשר, הוא לא נחשב שהוא עבר על מצוות לא תעשה, אלא זה נקרא שהוא עבר על מצוות עשה, הוא ביטל מצוות עשה. טוב, כמובן מפה זה באמת קשור באופן כללי, אדם יכול ללמוד מזה. תאר לעצמך שהתורה מקפידה על מתנה שאתה נותן לאדם. כלומר, הלוי בא לתת מתנה לכהן, והתורה מקפידה שזה יהיה מן היפה. קראו לעצמכם? זה ציווי, זה לא מתנה. מה? זה ציווי. כן, אבל קוראים, לא. מתנה זה הגדרה הלכתית. הכוונה, זה חלק ממתנות כהונה. זה ציווי, ודאי. אבל זה חלק ממתנות כהונה. אדם מקבל הכהן, לא עבד בשביל לקבל את זה. זה מגיע לו. זה מתנה. אבל בוא נעשה קל וחומר. אם בדבר שאתה צריך לתת לאדם, אתה צריך להקפיד לתת את הדבר היפה, כשאתה בא לעבוד את השם, תעבוד עם הדבר היפה. אל תעבוד עם, אל תגיד, אם אני בא לעבוד את עצמי, אני דואג לדברים הכי משובחים. דירה נאה, רהיטים נאים, וכוס קפה נאה. וכשעובדים את השם, יאללה, בוא ניקח בזול. זה לא עובד. הנה, אנחנו יכולים ללמוד את זה מן המצווה הזאת. תעשו חשבון.
אם ביחס ללוי התורה אמרה אדוני תיזהר, אתה צריך לתת לכהן מן היפה, אז אנחנו נלמד מזה באמת זה, והמצווה הקוף למד היא משלימה את זה, בגלל שכאחר שדיברנו על מצווה על מעשך שני בשנה ראשונה, שנייה, רביעית וחמישית, מה קורה בשנה שלישית ושישית, מצווה קוף למד, הציווי שנתתבינו להפריש מעשר עני בכל שנה שלישית מן השמיטה, וגם בשלישית אחרי השלישית. מה זה שלישית אחרי השלישית? שישית. שישית. דבר מצורה מעניינת להגיד. שלישית ושלישית. כלומר כל שלוש שנים. כלומר בשישית מן השמיטה, והוא אומרו יתעלה, מקצה שלוש שנים, תוציא את כל מעשר תבואתך, וגם זו אינה חובה מן התורה, אלא בארץ ישראל, וכבר נתבהרו דיני מצווה זו במסכת פאה, ובמסכת דמי, ובמסכת מעשרות. וכמה עניינים ממנה מפוזרים במקומות מספר משאר מסכתות, זרעים ומסכת מכשירים וידיים, והמצווה הזאת אפשר לקיים בימינו. מה זה? זה נותן לכהן? מעשר עני או לא עני? מה נקרא היום אדם עני? זה שאלה טובה. מה נקרא אדם עני? אני אדם שלא יכול לספק את צורכיו היום יומי. אם היום, אני יודע מה, דוגמה, אדם היום אין לו כסף לשלם חימום, הוא עני או לא עני? הוא עני, נכון. זה, הדבר הזה הוא נוהג בימינו. צריכים להפריש מעשר עניים, עניים ולתת לעניים. עכשיו אנשים לא מוכנים שתיתן להם חצי תפוח, זה גם לא יפה. אתה אומר יש מי שבאמת עני הוא גם יקבל חצי תפוח, אבל בימינו זה לא עובד. אז מה עושים? יש מה שנקרא הלוואה. איך השיטה הזאת של הלוואה היא עובדת? אתה צריך להפחיש במשך השנה כמה פעמים מעשר עני, נכון? אז אתה מעריך שבמשך השנה תצטרך להפריש מעשר עני מן הפירות, שנגיד יעלו בסך הכל 100 שקל. מה אתה עושה? אתה בא בתחילת השנה, אתה אומר לה, אני אקח 100 שקל. עכשיו, כל פעם שאני מפריש מעשר עני והייתי צריך לתת לך, אני לא נותן לך, וככה אתה מחזיר לי את ההלוואה. הבנתם את הפתרון או לא? וזה מה שעושים. יש מקום אחד, לא רק מקום אחד, כמה מקומות, אני רשום שם, כל שנה אומרים לו, אדוני, תשלח לנו כך וכך כסף למעשר עני. אין בעיה, בבקשה, אני אשלחכם. כל פעם שאני אצטרך להפריש מעשר עני, זה על חשבון מה שכבר נתתי לעני, שלא יבוא בטענות. אומרים, אין בעיה, עשינו חשבון שאתה אדם ממוצע, זה פחות או יותר מה שאדם צריך לתת במשך השנה, וככה אנחנו מקיימים מצוות מעשר עני. עכשיו זה לא אקטואלי, כי אנחנו בשנה הראשונה אחרי שנת השמיטה. למה רב, הוא רשום, יש לו קרקעות? יש לי בגינה לימונים, ויש לי עץ רימונים, וכל אדם שיש לו גינה או... גינה. אמר?